סגן ראש העיר, עובדת בתיק החינוך, מר אלמון ג'אן, חבר מועצת העיר, מר מוניסטר מראייתו, מר דוקטר, אחראי על קשרי עידות בגרמניה ובאר שבע, ורבותיי, גבירותיי ורבותיי. אני שמחה היום במיוחד להיות כאן איתכם הערב. קשה לי אומנם להאמין ששוב חלפה לה שנת לימודים. הזמן עובר כל כך מהר, ואנחנו נפגשים ברבנו ליהנות מהישגי התזמורת בשנת לימודים זו תשע"ד. השנה יש לפנינו חידוש. התזמורת שהייתה מורכבת עד היום ממנדולינות ומנדולות, וכמובן מנדולים יותר, שינתה השנה קצת הכיוון והוסיפה לעצמה שלושה חלילי צד, קלרנית ומערכת כלי הקשה. בנוסף לזה, השתתפו סולנים תלמידי הקונסרבטוריון. ותרשו לי, לפני שאני אזמין את הנשיא ליצירה הראשונה, לומר מילה בגרמנית לכבוד ראש העיר של העיר אינגולשטאט, שלשמחתי נמצא כאן היום, כאשר אני מקווה שנקבל הזמנה ממנו להופיע גם בעיר אינגולשטאט בשנה הבאה, כאשר תזמורת המנדולינות קיבלה את ההזמנה ותנגן במחוז רוזנהיים. Der geehrte Oberbürgermeister, Dr. Peter Schnell, Frau Schnell und Ihr Sohn, wir freuen uns heute besonders, dass Sie mit uns heute Abend hier feiern können, dieses Endkonzert von dem Ende von dem Jahr, von dem Schuljahr für uns. Dieses Jahr ist ja ein wenig anders im Oberbürgermeister, weil hier sitzen auch Flöte, Schlagzeug und Klarinette dazu. Und die Solisten werden Schüler sein vom Konservatorium selbst. Ich hoffe sehr, dass es ein schöner Abend für Sie sein wird, sicher ein interessanter. Und ich hoffe noch mehr, dass Sie noch schöne Tage haben werden. Sehr gut. Also, die Sache ist noch nicht da. Der Konzert ist auf Schweizer, im Konzert, im Sommerjour, im Konzert. לביצוע היצירה, אני מזמינה את הסולנית הראשונה הערב, את רוסיו גלוסמן, מספר, וכמובן את המנצח מרלב חיות. Thank you.
אני מתנצל שאני
רוצה לספר לך, אתה סיפרת על פיזיקאי מצטיין ממקיף ד', אנחנו מוכרחים להודיע, רציתי להודיע את זה יותר מאוחר, אבל יקי שלנו, מתזמורת המזלינות, זכה כמוזיקאי מצטיין השנה. Yes.
לגמור את המשיכתן לבן לעת חשדות. Thank you.
ליצירה, את יעקב ראובן, כך שהוא מכונה בפי כולנו יעקב. כאמור, אני מניחה את כולנו ברמה הגדולה ביותר שהייתה לנו אי פעם, והוא זכה להתקדש. Thank you.
הדברים, באופן רשמי מהילדים שלנו, שהגיעו כאלה קטנים, ועוזבים אותנו גדולים ונהדרים והולכים לצה"ל. אני מתכבדת להזמין יד, דבר ראשון, את מנהלת הקונסרבטוריון, מנהלת דייטשמן, שתעניק לך את תעודת הבוגר במתנה צנועה מכולנו. אני רואה את הילדים האלה, כמו שראיתי כאן, שפעם ראשונה פה, אז
ליבי שמח שבטוח שהילדים האלה הגיעו למה שיאק הגיע. יאק היה בעיניים טובות, והילדים האלה נמצאים בעיניים נהדרות. אני מאחל לכל הילדים להגיע לאותה רמה שהגיע ליאק, בזכות אלה שעזרו איתו. תודה רבה.
מוכרים לכולנו, מאת הבמה חיצ'בוק, מתוך המחזמר, כנף על הגב. Thank you.
הטיסה הרשמית. Thank you.
ועד המורים, ועד המורים, ולאחל להצלחה בעבודתה בלמידה של תסביר. זה מה שהיא. תודה רבה. Thank you.
מוציאה תזמורת, שסוגרת הספט הנהדר הזה בהתנדבות של הספט הגדול הזה, למשפחת גושן. ועוד על המנדולינה. מנדולינה? זה הכלי? צינו, סוף תפתור את מנדולינה. יפה מאוד. אתה יודע, במקום לדבר כל כך הרבה, נגן לנו משהו. הב לנו קטע. באמת יפה. מה ניגנת לנו? זה צ'רדש מאת מונטי, זה קטע הונגרי מאוד מפורסם. תגיד, באיזה גיל אתה התחלת לנגן? בערך גיל 8. גיל 8, ילדים רצים לגיטרה, תופים, להרעיש, לעשות, לא יודעת מה, איך פתאום הגעת למנדולינה? העניין הזה של מנדולינה מאוד מפותח בבאר שבע, ואמא שלי לקחה אותי לשמוע את התזמורת ונגנים, והתלהבתי. אני הבנתי שגם עשית בגרות על הכלי הזה, בגרות במנדולינה, ככה זה? כן, משרד החינוך מאשר לעשות 4 יחידות במוזיקה, וכל אחד בכלי שלו. תגיד, לכלי שלך יש צורה שונה, זה ככה בבאר שבע או זה פשוט המנדולינה שלך המיוחדת? כן, הקערית הזאת מאחורה. כן, בדרך כלל המנדולינות הן עם בטן. המנדולינה הזאת היא עבודת יד. עשתה דיאטה. דיאטה קטנה ורזתה. ויש לי שאלה שבאמת הטרידה אותי מההכנות לתוכנית אפילו. זאת אומרת, היום כולנו יודעים שגיטרות וסינתסייזר וכל מיני טופים וכאלה, אתה לא מרגיש קצת, אני לא יודעת, כאילו לא אין כזה לנגן על מנדולינה? לא, דווקא גם החברים, גם כל מי ששומע, כל מי שמכיר נורא מתלהב ואפילו... יושבים במסיבות ומנגנים מנדולינה? גם זה... יושב על הגדר כזה, כן. מה, נורא נחמד, אבל תראה, מנדולינה מזכירה לי את הבללייקה, הפולקלור, כל הטאם, טאדאדאם, כל הדברים האלה. מה, איך אתה מתחבר בעצם עם מנדולינה מוזיקה מודרנית? זה לא כל כך מתחבר, אבל יש כאלה שבאמת עושים את זה. למשל, דוגמה, להקה מאוד מודרנית, R.A.M. והם משתמשים במנדולינות הרבה מאוד. להקה משנות ה-60, לד זפלין, הרבה מנדולינות היו שם. נכון, ועושים את זה. נכון, נכון. אני גם הבנתי שהנגינה שלך, לא כמו שראינו בקטע הראשון, אבל היא קצת שונה מנגינה רגילה על מנדולינה, נכון? כן. יש לך סגנון מיוחד. היא פחות עממית ופחות מוכרת. זה יותר סגנון של כמו... שמנגנים בכינור. ממש כמו כנרים פשוט על מנדולינה, גם אותו חומר. אז אני חושבת ששוב, במקום לדבר הרבה... נגן לנו משהו. כן, יש לך קטע שבו אתה גם תדגים לנו איך אתה תנגן כמו על כינור כזה, משהו בסגנון. כן. בוא תגיד לנו קודם מה הקטע ואז תנגן לנו. זה האלגרו מתוך פרילוד והאלגרו של קרייסלר. בדיוק אתמול שמעתי את זה בגלץ. רצינות? כן, סתם, לא. אז עכשיו תשמעי את זה לא. באמת, בוא נשמע אותך. Thank you.
יפה מאוד, יפה מאוד. ואתה לא תצא מפה בידיים ריקות, יאקי. יש לך פיצה האט, ארוחה זוגית בפיצה האט. וואו, אתה הולך למנדולינה? איך אתה מצליח לעשות? אני אקורד A בגיטרה לא מצליחה. כן, חוץ מזה יש לך דיסק, מתנת דיסק סנטר. בבקשה, יחד עם המנדולינות אתה תצא עם כל המתנות. תודה רבה ליאקי. ואנחנו כבר, אנחנו בתוכנית מרוץ היום, אנחנו כבר עוברים אל הפרק השני, זאת אומרת, אל המקום השני, מה שאתם בחרתם, את הפרק סועדים עם מרק. ושוב, אנחנו ניתן שלושה פרסים לשלושה בוחרים נפלאים שהתקשרו לטלקל שלנו. שווה אתם, להתקשר, מה? שווה מאוד, שווה אתם זוכים ביומן זבנג של אורי פינק, מתנת מודן, ובקול בנדנה, מתנת... התזמורת תפתח את תוכניתה בקונצרט מספר 17 בפסנתר בסול מז'ור בפרק הראשון מאת מוצרט. לביצוע היצירה אני מזמינה את הסולנית הראשונה הערב, את רוסיו בלוסמן בפסנתר וכמובן את המנצח מר לב חיימוביץ'.